Happy day, light warriors. Zohar Vayikra, verse 21. Ve'ilen shinana de la'ata de charba de mithabcha beyadayhu. Ve'hai memana chizikiel ka'em alayhu la'ela la'ela. Lego. At chad natzitz al reshayhu ve'hi at alef. De'hala ka'ime ilen ve'la natle. Ela berazah de alef. De'hi yemina. Begin dismala la natil ela bimina. ימינה נטיל תדיר לשמאלה. דאלף עד נציץ ונפיק מן ימינה, כדי נטלין להו אתר דנציץ ההו נציצו. Verse 22. לגו מיני רהתיאל, רב משריין, דקיימה לגו תחות שלטנותה דגבריאל, ועימה כל עינון משריין תחות ידה, וחד ממנה קיים עלי הוא בתראה, דתקרה קד שיאל, וסחרין ליוד בית ממנן, תלת תלת דלת זמנין, והוא במנה רהתיאל קיימה על כולהו, דלה ישתנה שמה, את חד נציץ על רשיהו דכל אילן משריין, ואת דה איו זין, ואיו התחלף גו תיקונה דמשכנה באת למד, היי התחלף ברזה דייזל מים מדליו, והתחלף בגילופי אדוון, ויקרה חילופה למד, קד היי נציץ על רשיהו דכל אילן משריין, כדן כולהו נטלין להו סתרה דהו נציצו. Verse 23. לגו מנדה קפציאל רב ממנה, רב משריין, תחות שלטנה דגבריאל, ועימי הבו מתתקנן כל אינון משריין דתחות ידה, אינון דתמסרו לבהי שעתה, וחד ממנה קאם עליהו עזאל שמה, ויודבט ממנן סחרין ל לכל עיוור, תלת תלת, כמה דוקימנה, וקפציאל רב ממנה קיימה על כולהו, את חד נציץ על רשיהו דכל אילן משריין, ואיהי את דלד, וכולהו נטלה להו נציצו דהו את, היי את תליה גו אווירה על תרן אדוון אחרנין. Verse 24. לגו מנדה שמעיאל רב ממנה היי התחלף לדלת שמהן, בגין דלה קיימה בגלפוי, זמנין לסתר ימינה, וזמנין לסתר סמלה. ועימי יודבט ממנן דסחרין ללכל עיוור תלת תלת, כמה דאוקימנה, ורגשיאל רב ממנה על אילן יודבט, תחותה דאהו ממנה אחורה, ואת חד נציץ על רשיהו לילה, ואת דה איהי את היי, ודה תליה באווירה על כל שאר אדוון, באהו את דלד דקאמרן, אילן תרן סליקו לאל על כל שאר אחרונין, וכולהו נטלין להו נציצו דתליה מהו את. I wish all of you have a beautiful day and all the best.